שלום לכם גיקים וגיקיות יקרים. אז החלטתי לעשות עוד פעם סרטון דירוגים אחרי הפעם קודמת שעשיתי על הארקים, הפעם על דמויות, וכמו שאתם רואים בחרתי המון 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 דמויות. ניסיתי לפזר את זה בכמה שיותר ארקים וכמה שיותר דמויות ולגוון ככה, וזה כמובן לכבוד צ'פטר 1000, שאם אני לא טועה הוא יוצא ביום ראשון, באופן רשמי לפחות. אז הסדר של הדמויות הוא אלפביתי, לא עשיתי את זה לפי ארקים, כי יש דמויות שהולכות ואז חוזרות, וזה הרגיש לי פחות הגיוני. אז כן עשיתי את זה אלפביתי, אבל שמעתי כמה דמויות שהם, אני רוצה לדבר עליהן בעיקר בגלל דברים שהיו במנגה רק, אותם אני שומר לסוף, אז אם אתם לא מעודכנים במנגה, אל תדאגו, לא יהיו פה ספוילרים עד שאני אגיד לכם. עד שאני אגיע לחלק המסוים הזה של משהו שאני רוצה שאני אדבר עליו, שקרה במנגה, שאני חייב לדבר על המנגה. אז זה יהיה בסוף של הסרטון, בסוף של הדירוגים, הדמות האחרונות וכמו שאתם רואים אלה הציונים, אני שיניתי את זה טיפה אז uh, נתחיל בלא משהו, שזה נראה לי הכי גרוע שאפשר בוואן פיס שזה הכי גרוע לוואן פיס שזה עדיין עוד איכשהו סביר uh, אחלה, נאיס, ורי נאיס, מושלם ואגדה שזה הטופ של הטופ אז uh, טוב, בואו נתחיל עם הדמות הראשונה שזה אבסלום מפרילר בארק שהוא היה אחלה דמות, אה, הוא היה דמות טובה, אהבתי את הגוף שלו, זה שהוא לקח כל מיני דברים מחיות, אה, היה לאחלו אישיות אה, אני חושב שמגיע לו אחלה, לא נייס, אני חושב שמגיע לו. אה, אני אנסה לעשות את זה קצר, כי יש כל כך הרבה דמויות, אז אני לא יחיב על כל דמות איזה עשר דקות ככה, אלא אם כן יש לי באמת מה להגיד עליה. Uh, וכן, אבסלום הוא אחלה, הוא נחמד, יש לו את הפרי של ההיעלמות, שנראה לי עבר, נראה לי לקחו לו, אם אני זוכר נכון. בכל מקרה, אחלה דמות, בואו נמשיך, והדמות הבאה היא אייס. שהאמת הייתי רוצה לדבר עליה אולי אחר כך, אבל אין מה לעשות את זה אלפביתי, ואז בואו נדבר עליה. שהיא כמובן בין הדמויות הכי טובות בוואן פיס, אני חושב שזה פייר להגיד את זה, בין הכי אהובות גם בוואן פיס ובצדק, ראינו אותו כל כך הרבה פעמים, ותמיד זה היה לקצת זמן כזה, ראינו אותו כמובן, התחלנו נראה לי בדרמה אילנד, בצ'אפר ראינו כזה חלק קטן שלו, ואז כמובן די הציגו אותו בארה שם הוא היה מצוין, בעיקר הביאו לו גם עוד ככה פרקים בפילרים, שזה היה נחמד. והוא דמות ממש טובה גם בהר הבסטה. דמות ממש מגניבה, ואז אנחנו מכירים אותו טיפה, רואים אותו נפגש עם באגי, נפגש פה עם אנשים, ותמיד רואים איך אכפת לו מלופי, איך הוא מדבר עליו. ואז כשהוא נפגש ונלחם נגד בלאקבירד שהוא כמובן... תמיד רדף אחרי בלקבירד, אבל בקטע שבלקבירד אמר לו שהוא רודף אחרי לופי, הוא נהיה עוד יותר רציני, עוד יותר נחוש בלתפוס אותו. ו... ואז זה היה את מרינפורד, וזה היה באמת בין הדברים הכי טובים שיש בוואן פיס. באמת, דמות מצוינת, בעיקר העבר שלה, בעיקר המניעים שלה, זה שכל כך אכפת לו מבלקבירד, מהדמות האבא שלו. ובאמת דמות מצוינת, גם מזה כל... שהוא כל כך אוהב את לופי, אני לא חושב שמישהו יגיד שהוא לא אגדה, באמת כאילו יהיה נדיר בין אם יש מישהו שאוהב את one piece ויגיד שהוא פחות, יכול להיות מושלם אבל באמת אגדה אני חושב שזה המקום הכי מתאים לו, באמת דמות מצוינת וכן, טוב אז נעבור הלאה, אז <laughs> די מצחיק שהם ביחד אז יש את הקיינו שהיה אדמירל, עכשיו הוא ריר אדמירל איך קוראים לזה? מיש כזה? בכל מקרה, הקיינו נראה לי מבין האדמירלים אה, המקוריים, אם יו ויל, הכי פחות אהבתי, הרגשתי שיש לו הכי הרבה פחות דברים מעניינים, גיזר אה, הוא די מעניין, הוא כזה סוג של עצלן, הוא סוג של... כזה לא בא לו לעשות את העבודה אבל הוא עושה אותה והוא נאמן כזה והאוקי ג'י בכלל טוב אנחנו נדבר עליהם אחר כך והוא יותר כזה כזה ישר כזה אבל מצד שני לא, אין לו בעיה להתלכלך אה, הוא דמות טובה הוא דמות טובה לא הייתי אומר שיש איזה שיש לו איזה משהו שמבדיל אותו מדמות אחרות שראינו אה, אבל אה, כן אני חושב ש-very nice אה למרות שאני מתפתה לשים אותו פה אחרי מה שקרה, אבל בסדר, נשאיר אותו ב-very nice. טוב, אז נעבור לדמות ששכחתי את השם שלה בסרטון תהרוגים, אלווידיה כמו שאמרתי, אף פעם לא אהבתי את הדמות הזאת, לא בהתחלה, לא אחרי זה שהיא השתנתה. אפשר לשים אותה בלא משהו, אני חושב שזה הגיוני. היא לא דמות רעה, היא פשוט... לא משהו uh, נעבור עליה אז האוקי הוא בין הדמויות נראה לי הכי אהובות עליי בוואן פיס וגם בין הכי מסתוריות אני ממש ממש אהבתי אותה עם uh, בארק של ווטר סבן עם uh, ניקו רובין וזה שהוא עוזר לה סלש לא עוזר לה הוא חצוי כזה בין uh, להיות במרין בין הצדק שלו כאילו יש לו את הצדק שלו, יש את הצדק של המרין והם לא חופפים בדיוק, יש ביניהם חפיפה אבל לא לגמרי ובגלל זה הוא גם פרש. אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה קרה שם, לפחות ממה שזכור לי ואני מת לדעת עוד על הדמות הזאת ועוד מה, מה קורה איתה. ועוד דמות כזאת היא טובה באמת, כאילו הוא לא נבל, הוא לא... הוא לא... הוא לא שום דבר כאילו מוחלט, כאילו זה, זה גם מה שיפה בו, כאילו הוא פשוט עושה את מה שהצדק שלו אומר. ואני אשים אותו במושלם ולא בהגדה, כי אני מרגיש שאנחנו צריכים לראות עוד ממנו, כדי uh, לדעת, וכדי שאני ארגיש uh, יותר לשים אותו בהגדה, אבל כן, מושלם זה מושלם. אז נעבור לדמות הבאה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, uh, אני לא הכי מת על איסט בלו. אני לא חושב שאני מדלג על זה ואני לא מדבר בעיקר על הנבלים באיסט בלו ונדבר עליהם אחר כך אבל ארלנג הוא היחידי שבאמת חשבתי שהוא דמות די טובה בעיקר גם הבקסטורי שלו והקטע עם היחסים בני בני אדם לאנשי דג שאנחנו לומדים אחר כך אבל לא הייתי אומר שהוא ממש מושך בתור דמות כאילו הוא לא דמות מרתקת אז euh, אני חושב שהוא יותר מנייס, הוא נייס ויותר כאילו מאבסלום, עוד פעם אני מזכיר מה שמשמאל הוא יותר טוב, אז אני חושב שארלונג הוא יותר טוב מאבסלום למשל, אז גם אם באותו ציון זה חשוב הסדר. טוב, נעבור לדמות הבאה וזה ברטולומיאו שהוא דמות ממש מעניינת, הוא כזה אחרי טיימסקיפ הוא סוג של מה אנחנו חושבים על לופי הוא דמות די מתה כזאתי אני חושב והוא דמות מוזרה כזאתי אני מת על העיצוב שלו ועל הכוחות שלו ועל זה שהוא הוא אפילו סוג של לא מודע לזה שיש לו כוח הוא כזה אה זה מה זה לא קורה לכולם שאם אתה עושה ככה אז יש מגן וכן אבל הוא די קריפי גם במיוחד במנגה היה איזה סצנה של מישהו שדיבר לא יפה על לופי ובמנגה הוא פשוט תפס אותה לשון וחתך ומי לא סתם הורידו את זה באנימי כי זה טיפה too much ו... אבל כן, עוד מול ממש טובה כאילו, <laughs> אני אוהב את כל הקטע שהוא, כל הספינה שהוא מקושטת ושל הסטרו עץ, של המוגיוארה וכזה, <laughs> הזה של הספינה זה לופי, השכטך קוראים לחלק הזה בספינה מקדימה, הפסל הזה שתמיד יש שם וזה מצחיק שהוא כל כך מתרגש מכל הסטרוייץ וכל פעם שהוא פוגש מישהו חדש אז הוא כזה פנבוי כזה כמו אם מישהו נגיד מאיתנו היה פוגש אותם במציאות. אה, כן, אני חושב שזו דמות מצוינת. אה, אין, לי, אין לי באמת מה לה... כאילו, אני לא, לא יכול להוריד אותו ממושלם. אני לא חושב ש... כאילו, הוא באמת מושלם למה שהוא צריך להיות. כאילו, למה שהוא מייצג, מה שהוא מנסים להעביר איתו. אה... כן, עולמות טובה. נעבור לאוקינס, שאנחנו רואים אותו טיפה יותר עכשיו בוואנו, וקודם ראינו אותו בשפודי הוא היה אחלה. תמיד כזה מביסטורי, תמיד מעניין, בעיקר הכוחות שלו, אנחנו לא היינו הכי בתחומים איך זה עובד. עכשיו טיפה יותר, וגם לא בתחומים כל כך מאמינים שלו, כאילו מה... למה הוא עושה את מה שהוא עושה? למה הוא עם קיידו? והוא דוד מאוד מסתורית, אני גם אוהב את הייצור שלו, כוחות שלו די מעניינים. אבל כן, אני חושב שהוא ורינייס במקום טוב שלו. מתחת להקיינו. כן, נעבור הלאה. <laughs> אז התחלתי להוסיף את הדמות הזאתי, כי רק היא מצחיקה אותי, היא הייתה בניסלובי השופטים האלה. שהוא כאילו עושה את עצמו בן אדם אחד, <laughs> אבל זה שתי אנשים שאחד כאילו יושב על הברכיים של האחרים. <laughs> דמות סופר מטומטמת שבאמת רק עודה יכול לחשוב על דמות כזאתי, וזה פתיחס דמויות, אבל הם מציגים אותה כת, בתור דמות, וזה... כן, <laughs> <laughs> נשים אותה פה. דמות מטומטמת, אבל uh, אני די אוהב אותה. נעבור הלאה. וזה בלמי, אז כמו שאמרתי בסרטון דירוגים של הארקים אני ממש אהבתי את הקרב שלו עם לופי ואת מה שקרה שם למרות שבהתחלה אתה מרגיש עם זה אני לא יודע אם לופי באמת אם הייתי רוצה שהוא יתנהג ככה אם הוא, הייתי רוצה שהוא יביא להם כאילו לכסח אותו ו... אבל אז יש את הפי אוף הזה של הקרב עם האגרוף אחד טיפה מזכיר את הוואן פאנצ'מן ואחרי זה עוד אוהב לקחת דמויות, בעיקר נבלים ולהחזיר אותם ולתת להם ספין חדש וכן, וקרה אותו דבר עם בלמי בדרס רוזה שאנחנו טיפה מבינים כאילו יותר מבינים אותו וכאילו מה הוא חושב על דופלמינגו ואת זה שלופי מסרב להילחם איתו פעם קודמת ורוצה לעזור לו והוא באמת דמות ממש טובה כן, אני חושב ש... משהו כזה. פה אפילו. נעבור לדמות הבאה. אז הדמות הבאה היא בן בקמן, מהמספר 2 של שאנקס. אנחנו לא יודעים עליו הרבה, רק יודעים שהוא סופר מגניב. כאילו, גם מה... מהפרקים הראשונים של ההוא שהוא מכוון עליו את האקדח, ואז הוא יורה בו, כי הוא... כזה כיוון על שאנקס וקיצר זמות מצוינת ואחרי זה כאילו במרינפורד שהוא כזה עצר את גיזארו אה, לכמה שניות ככה עם האקדח שלו דמות סופר מגניבה אה, לא יודעים עליה יותר מדי אז אני לא יכול לשים אותו ממש גבוה כן אני חושב שפה לא פה כן אז הדמות הבאה היא בפו הוא אני חושב שהמספר 2 שלו, אלו, כן, אני תמיד בטוח שהוא המספר 2 שלו, והוא מספר 2 די מוזר, <laughs> הוא בא מזו, כאילו מהאלה של החיות, <laughs> אני בעיקר אוהב את הקול שלו, <laughs> הקול שלו ממש ממש מצחיק אותי, <laughs> אחלה דמות, עוד פעם אנחנו לא יודעים עליה הרבה, אבל כשהוא נמצא אז הוא אחלה. <laughs> ככה פה. פה זה טוב. לא, אמרתי אחלה. אז אחלה זה צריך להיות. Uh, טוב, התמונות הבאה היא ביגמאם. אז ביגמאם היא... מצד אחד אני חושב שהיא דמות ממש טובה. מצד שני היא טיפה טיפה אכזבה הייתי אומר, אני לא יודע אם להגיד אכזבה. כי... מציגים אותה בתור ביג-מאם, וכל כך כאילו הרבה פעמים מזכירים אותה, ואז אתה בא ואתה רואה כאילו די מוזרה כזאת היא... לא הייתי אומר שמשפילים אותה, אבל... אה, הרבה פעמים היא כאילו היא לא הכי חזקה, לא יודע, זה טיפה מוזר. במיוחד במנגה יש צ'פטר של סוג של <laughs> משפילים אותה. אה, אני לא, לא אכריב יותר מזה, אבל היא... אני חושב שהיא אחלה דמות, היא דמות כזאת היא מוזרה. המניעים שלה די מוזרים, כאילו אין לה... יש לה משפחה נקית, אכפת לה מלעשות משפחה, ומצד שני לא אכפת לה מאף ילד שלה כמעט. כאילו לא אכפת לה מלולה ולא משאר הילדים, לא מפודינג, כאילו רק ממה מה שהיא יכולה להרוויח מהם, שזה דמות מיוחדת הייתי אומר, בדרך כלל אם יש מישהו שהיא כאילו אימא, אז היא כאילו אכפת לה מהילדים שלה ופה זה כזה סוד של ההפך. ואני חושב שהסיפור במקור שלה כאילו היה ממש טוב אני ממש אהבתי עם הרמיזה כאילו של מה שהיא עשתה. אה, אני חושב שהיא דמות לא הייתי אומר מושלמת אבל uh, Very nice כאילו מהקדימה שלהם ב Very nice אז בואו נעבור לבלק בירד. בלק בירד הוא גם דמות ממש מיוחדת שאני חושב שאפשר לעשות אותה רק בוואן פיס כי איך שהציגו אותו, הציגו אותו כי סתם כזה מישהו שפוגשים בבר חסר חשיבות כזה כביכול ולופי מדבר איתו וסוג של רב איתו עושה איתו תחרות אוכל <laughs> שזה די מצחיק להציג ככה את הנבל הראשי של הסדרה תחרות אוכל, תחרות אה, אכילת פאי ואחרי זה יש לו את השיחה העמוקה הזאת עם לופי, איך מה שקרה ואז הוא כזה יש לו את התוכנית שלו, הוא סופר חכם, יש לו את התוכנית שלו, הוא עוקב אחריה והוא סבלני, הוא פשוט נחכה לזמן שלו והוא גם בן אדם מגעיל, הוא גם כאילו לא אכפת לו להרוג חברים ורק כדי להשיג את מה שהוא רוצה ואנחנו מאוד לא בטוחים כאילו מה, מה, מה הסיפור שלו, איך הוא הגיע להיות כזה, מה הסיפור מאחורי הגוף שלו, למה הוא יכול אה, לשאת שתי אה, פירות והוא דמות סופר מדהימה, כאילו אני, אני ממש אהבתי אותו, הוא גם לא, הוא לא נבל טיפוסי, הוא לא חזק כאילו ב... אה, כמו לא יודע מה, נגיד אייס מצליח לפגוע בו, הוא די כזה נפגע ו... מגרופים כאלה ואחרים, אבל מצד שני הוא חכם והוא יודע להשתתף בכוחות שלו והוא יודע איך אה, אה, לנצח אחרים, אנשים אחרים כשהוא צריך והוא הוא, הוא, הוא סוג של פחדן כזה הייתי אומר שהוא טיפה מזכיר את אוסופ כאילו אם אני חושב על זה זה אם אוסופ היה יותר חזק והיה רשע ולא היה אכפת לו לפגוע בבני אדם זה הוא די אסטרטג כזה חכם מאוד אבל הוא אין לו בעיה לברוח כשהוא צריך אין לו בעיה לתת לאנשים Uh, לעשות את העבודה בשבילו, אין לו בעיה. Uh, לחכות ולהביס uh, יריב שהוא סוג של uh, כבר על הרצפה, שוכב, uh, כאילו, בלי, שלא יכול להתנגד לו. וזה דמות די מיוחדת של נבל, ובמיוחד נבל גדול של, uh, של כל הסדרה. ז... באמת, אני חושב שמגיע לו להיות פה. וכן. אז הגענו לברונו, שאני דווקא די אהבתי אותו, מהסי פי ניינים האחרים. הוא הרגיש לי יותר מכבד כזה, הוא יותר זיהה שלופי, יש לו פוטנציאל להיות, כאילו, לנצח אותם, ובעיקר כאילו, הייתי אומר שהקרב שלו נגד לופי היה בין הקרבות היותר, איך אני אגיד את זה, יותר חשובים כי לופי לא סוג של נלחם נגדו רק כדי לבדוק את הגיר 2 ו3 לא, הוא בדק איתו? לא, רק 2, נכון הוא רצה לבדוק את 3 נגדו אבל בסוף הוא לא היה צריך וכן, זו דמות די טובה כאילו די מרשימה והיה לו אחלה קרבות ומצד שני אחרים הקולגיות שלו, if you will, טיפה לא הכי מכבדים אותה, אני חושב, אבל uh, הוא אחלה, אחלה דמות, באמת. הייתי אומר... פה, uh... טוב, אז נעבור לבונצ'אן, לבונקליי, שהתחיל בתור... Uh, גם, עוד פעם, הרבה דמות במאמפס מתחילות בתור נבלים כאלה, אבל עכשיו הוא כזה סוג של ההפך. Uh... כן, אני שוט... חושב שעוד פעם, דמות מצוינת. אני תמיד השחיק אותי לראות אותו, בעיקר ההצגה שלו איך שהוא פוגש את הצוות והוא אוהב אותם ואז הוא כזה מתבייס שהוא צריך להילחם נגדם ועדיין הוא נלחם וסנג'י מנצח ו... ואחרי זה הוא כאילו סוג של עושה ההפך, הוא עוזר להם, מקריב את עצמו כדי שהם יברחו זה לא הספיק, אחרי זה שהוא פגש את לופי והם עדיין סופ... חברים ממש טובים והוא עדיין עוזר ללופי ואין לו בעיה כאילו להקריב את עצמו בשביל חבר שלו באמת, דמות מצוינת ואני חושב שדי כל אוהבי וואן פיס מתים עליה וכן, אני חושב שאגדה ממש מתאים לו אז נעבור הלאה, הלאה. רוגי, מצוין, ממש אהבתי אותו בליטל גרדן אהבתי את השיחה שלו עם אוסופ כן, אני חושב ש... נייס, זה מקום. לא, רגע. יותר טוב ממנו, זה בטוח. בואו נעביר אותו לפה. כן, אהבתי <אף> <אף> את זה שהם פשוט רבים ונלחמים על עקרונות שלהם ולא אכפת להם כמה זמן עובר, הם ימשיכו לריב. אז יש את ברוק. ברוק בין הדמויות נראה לי עם הסיפור הכי... טוב לכולם יש אה, סיפור ממש עצוב לפרוג, יש גם סיפור ממש יפה והחיים שלו סוג של טראגים כאלה, רוב החיים שלו היו לא רוב החיים שלו אבל חלק גדול בחיים שלו היו מאוד מאוד טראגים, מאוד אה, בודדים והוא דמות כזאת טובה, הוא גם כאילו גם העיצוב שלו סופר מיוחד, הכוח שלו ממש מיוחד. Uh, הסיפור שלו, uh, הוא גם מוזיקאי, גם uh, סייף, שזה ממש מעניין, ולראות אותו איך הוא משלב ביניהם וכזה מנגן לפעמים עם החרב והכינור, דמון מצוינת כן. הייתי אומר פה. אני מבין גם על הצחוק שלו, על היו-הו-הו. שהוא שר עם זה, כן, זה דרך ממש מצחיקה, הוא גם שר ככה, גם צוחק ככה, כמו הרבה דמות בוואן אה, פיס. דמות כן, דמות מצוינת, משלמת. אז נעבור לברול זה אה, אחלה דמות, היא דמות מצחיקה כזאת, היא כזה אה, סוג של נבלית, אבל לא כזה באמצע כזה. ואהבתי איך שאכפת לה מאחים שלה, איך אכפת לה ואיך היא רוצה שהם יעזרו לה, כזה לא בא לה לבגוד כאילו במשפחה שלה, אה... אחלה דמות, הייתי אומר. אז באגי, עוד פעם, דיברתי על זה גם בסרטון דירוגים, הרבה מתים על, על באגי, אני אף פעם לא עמדתי עליו, אה... כיף לראות אותו כשפוגשים אותו, הצחיק אותי איך בימפל דאון, איך הוא, טיפה כמו סופ כזה, מרימים אותו כזה ומתבלבלים וכזה חושבים שהוא הדבר הכי טוב שקיים, כאילו אבל עם סופ זה יותר נכון, ובאגי הוא אחלה, הצחיק אותי איך הפך לשיפוקאי, מעניין אותי מה קורה איתו עכשיו, <laughs> עכשיו שהרסו לו את זה, אה, באגי אחלה. כן, בתור נבל לא כזה, אהבתי אותו, הוא לא כזה עניין אותי, אבל הוא כן מעניין אותי, הייתי אומר, בתור דמות שחוזרת כזאתי. זה מצחיק כאילו לראות איך הוא כזה מתקדם בחיים ובעולם הזה. למרות שהוא די חלש. אז סיזר, סיזר אני חושב שבין הדמויות עם הייצוב הכי יפה, בעיקר במנגה, כי במנגה זה שחור לבן ו... ממש אהבתי את איך שהוא נראה בשחור לבן בצבעים זה איכשהו היה לי פחות יפה אה, לא יודע זה היה ממש מגניב פעם ראשונה שהראו אותו כאילו במנגה זה היה עיצוב סופר מגניב אה, הוא דמות חמודה כזאתי הייתי אומר שפה יאללה קיימי קיימי אחלה כאילו היא פשוט עושה את העבודה שלה, היא נתפסת, היא בשבודי, מציגה ב... להם את פישמן איילנד, היא כזה, זה המטרה של דמות כזה, סוג של לגרום לדברים ולקדם את העלילה, בתור דמות היא קלאמזית, נתפסת על ידי מפלצות וכאלה, בתחומותה כזאת, היא אחלה. נעבור לבאג', באג', בשבודי, עוד פעם, בדירוגים הזכרתי שלא כזה אהבתי אותו, הוא היה הכי פחות מעניין מה... מה-Worth Generation וממש אהבתי אותו עם אחות של לולה, שכחתי איך קוראים לה. המערכת יחסים ביניהם, זה שאכפת לו מהילדים שלו, אכפת לו מאשתו ומה שהיא רוצה וכאילו הרצונות שלה וכאילו מה מזה שלה אכפת מהאחיות שלה ומהמשפחה ו... להציל את הילדים שלהם, ובאמת, כאילו, הפך לדמות כל כך מעניינת, וזה שהוא הצליח אה, סוג של לקבל גרופים מביג-מאם, ועדיין, כאילו, לצאת חי כזה, זה באמת, כאילו, דמות ש... ש... מפה כזה הפכה לפה, כאילו, ב-All באולקק איילנד. אז אני אשים אותה. אז קוונדיש. קוונדיש הוא כזה דמות די מצחיקה כזאת, היא די טובה, אני אוהב את העיצוב שלו, ואם קוונדיש היה איך שחשבנו בהתחלה, הייתי שם אותו פה, אבל אז הבנו על הקטע שהוא סוג של אה, נרדם כזה, ואז הצד האחר שלו אה, תופס, ו... הורג אנשים על ימין ועל שמאל ואיך שהוא נראה וזה סוג של הביא לו בוסט לדמות שלו הפך אותו לעוד יותר מעניין הצחיק אותי גם <laughs> איך שגנבו לו את התהילה אוקיי ספוילר למנגה, לצ'פטרים האחרונים תדלגו עד שתראו את הדמות הבאה כאילו על המסך שפה תראו את הדמות הבאה תדלגו אוקיי אז הצחיק <laughs> אותי שבצ'פטרים האחרונים במנגה הזכירו את קוונדיש על איך הוא כוכב עולה ואז אנחנו מבינים שאה וואלה באמת היה כוכב עולה כאילו הכירו אותו ואז כזה <laughs> גנבו לו את התהילה אז זה די הצחיק אותי. קיצר, הקוונדיש uh, בוורי uh, נייס, nice uh... אז צ'ארלוס, או צ'ארלס, לא זוכר איך קוראים לו, אחת הדמות הכי מגעילות בוואן פייס, וכאילו, הוא אמור להיות מגעיל, אמור להיות זבל של בן אדם, כאילו זה, זה התפקיד שלו, והוא עושה את זה בצורה כל כך טובה, <laughs> כמה שהוא גורם לך לשנות אותו. ו... פשוט זבל של דמות, הוא היה כל כך מספק לראות את לופי נותן לו אגרוף. כאילו, בתכלס לא, הוא זה לא שהוא לא, לא משהו. כאילו, הוא לא, לא משהו, כי הוא, הוא עושה את העבודה שלו. יש לדמות שלו תפקיד מסוים, לגרום לך להתעצבן עליו, ולגרום לך לרצות שהוא יקבל מכות על ידי לופי, וכאילו, הוא עשה את העבודה שלו. עשה את העבודה שלו יוצרי טובה. אחרי זה אנחנו פוגשים <laughs> אותו עוד פעם ברברי, וכן, <laughs> אחלה דמות. כאילו לא אחלה אבל זבל אבל בתור דמות זה את העבודה שלו. זה צ'ופר. צ'ופר יש לו את הסיפור רקע שאני הכי לא יודע אם הוא אוהב אבל הכי שנוגע בי כאילו אני כל פעם בוכה כשמגיעים לסיפור שלו כשאני עושה ריבואץ' וכן גם לו יש עבר ממש עצוב Uh, הוא מתחיל את החיים שלו בתור מנודה וממשיך בתור מנודה ועד שהוא פוגש אנשים שמראים לו שיש צד אחר לחיים uh, באמת כאילו דמות כל כך טובה ו... ואני אף פעם לא ימאס לי גם מהקווירק שלו לכל מישהו בצוות יש את, ה... את הקווירק שלו הצד המצחיק שלו ושלא שהוא לא מסוגל לקבל מחמאות אני תמיד אוהב לראות אותו כזה חוגג ומקלל אותם בפה מחוייך כי הוא לא מצליח אה, להסתיר את כמה הוא נהנה לקבל אה, מחמאות. באמת, כאילו, צ'פר באמת הוא אגדה. אה... כן, בוא. אז קוברה, קוברה הוא אחלה דמות, הוא באמת אחלה של דמות. אה, אפילו נייס, נשים אותו. אחלה דמות, כיף לראות אותו. הסיפור של המשפחה שלו ממש מעניין, של הנפרטיטי. עם הקטע עם הטנריו ביתו, שהם לא רצו, והם רצו להיות בהרווסה, אבל בכלי, גם הוא קופר עצמו, באמת אחלה דמות. אז קובי. קובי הוא דמות מצוינת, אבל טיפה טיפה... הייתי אומר שעל הצד לא, לא בדיוק מאכזב אבל טיפה פחות ממה שהיינו רוצים לראות אותו. עכשיו בוואן פיס היה נראה מההתחלה שיש כמה דמויות שמציגים שיהיו היריבים הגדולים של לופי. כאילו מה שגארפ היה לגולד רוג'ר, לגולדי רוג'ר ולא היה ברור אם זה יהיה סמוקר ולא היה ברור אם זה יהיה קובי ויש כמובן את בלאק ברד, אבל זה בנפרד ושתיהם, או נגיע לסמוקר אחר כך, קובי הוא כזה רודף אחרי לופי ואני אף פעם לא אראה אותו באמת מתקרב אליו, כאילו ואם אני אראה אותו באמת מתקרב אליו זה לא ירגיש לי נכון אבל מצד שני לא בא לי שהוא יהיה כל כך מאחורה זה כזה משהו מוזר כזה אבל חוץ מזה הוא אחלה דמות על אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה <se anak lonely> <se organize disciple> כן, יחלה דמות, הייתי אומר. יותר מקיימי, אה, זה בטוח. יותר אהבתי יותר מקיימי. כן. כן, נראה לי את אבסלון, אני מרגיש... יותר טוב לשים אותה פה. אולי גם... <laughs> אולי גם אותו. ככה, נראה לי יותר טוב. אני אשנה את זה תוך כדי הדירוגים. כאילו... אחרי ששמים זה כזה מקבלים תמונה יותר טובה אז קרקר בין הקומנדרים של ביגמאם uh, uh, ממש אהבתי אותו כאילו די הפתיע אותי כי בהתחלה הוא כזה נראה סופר כזה טמבל כזה עם ה... זה שלו ואז אתה מגלה שזה בעצם הכל שריון שעשוי מקרקרים שזה כוח כל כך מטומטם אבל הוא הופך את זה לכל כך טוב כי עוד ה... כותב ממש טוב, וזה... והוא כזה כולו חלש כזה והוא שונא כאב, זה כאילו אחלה, באמת דמות מצוינת כאילו למה שהוא, ועוד פעם הוא טיפה כמו ברונו, הוא טיפה סוג של לראות לופי צריך להילחם נגדו כדי לראות שהוא מספיק בשל לשלב הבא, והשלב הבא זה היה קטקורי ואז הוא טיפה כמו ברונו בתור יריב כזה ביניים כזה. שהוא היה צריך כאילו להילחם נגדו ואז כאילו להשתפר וכן אני חושב שהוא עשה אחלה עבודה פה אז קרוקודייל כמו שאמרתי הרבסטה זה היה הארק הכי אהוב עליי אני מת על הרבסטה ואחד הסיפור זה קרוקודייל וגם כל הסצנה כל ה... מדבר, כאילו המון המון דברים, אבל זה בעיקר גם הוא. הוא לא נבל הכי מעניין, כאילו אין לו ממש מניעים או סיפור מקור כזה, הוא סוג של פשוט יותר נבל קלאסי, הייתי אומר. והוא נבל קלאסי מצוין, כאילו... קרב שלו עם לופי עדיין בין הכי אהובים עליי, שלופי כזה, אני אעבור אותך. ועוד ה... כמו עודה פשוט מחזיר אותו כזה ואנחנו בהתחלה חושבים רגע לופי והוא בחיים לא יהיו באותו צעד ואז כזה אנחנו רואים אותו חוזר ויש לו גם איזה משהו כאילו בעבר כאילו יש לו קטע היה לו יותר נכון קטע עם בלאק בי.. עם ווייד ביר שעוד לא ידענו בדיוק מה קורה אבל כן דמות מצוינת אני לא יכול להגיד שהוא מושלג אני לא יכול להגיד שהוא אגדה אבל אני כן חושב שהוא מושלם. כי עוד פעם, אם היינו... היה לו משהו טיפה מיותר מאחד מנבול קלאסי, הייתי שם אותו פה. נראה לי פה זה מקום טוב מאוד בשבילו. אז... איך קוראים לו? קרוקוס. אורפה. כה... עם לבון. אחרי זה היה עם גולדי רוג'ר. הוא... אחלה. לא, לא חושב שיש יותר מדי מה לדבר, נעבור הלאה. דאדן, שמענו על דאדן כל כך הרבה פעמים בוואן פייס, ואז שראינו אותה, היה לי בכלל רושם אחר ממנה, כאילו לפני שפגשנו אותה, ואז כזה פגשנו אותה, ואז כזה, אה, באמת, זה, עליה דיברו, ואז כאילו הסיפור ממשיך, ואז אתה מבין כאילו, ואיך שאכפת לה, ואחרי זה שהיה לה את הסצנה עם גארפ אחרי ש... אחרי שמרינפורד נגמר, זה היה לה סצנה עם גארפ כאילו ממש חזקה וממש כאילו... טובה. אה... כאילו... דמות... אה, כן. אני חושב ש... אז דלטון, אחלה דמות, מאוד אהבתי אותו טיפה עניין של כבוד כזה, באמת דמות טובה, אהבתי את איך שהוא כזה מיוסר ממה שהוא עשה בעבר, ואיך הוא רוצה להשתפר ולכפר על הדברים שלו. כן, היה לי פה. אז דלינג'ר, בין האלה של דו פלמינגו, לא יודע, הוא די עניין אותי כזה, סוג של כל הקטע של האיש, דג של הדגים הפיראנות האלה, אה, אחלה דמון כזאתי. אוקיי, עליו אני אדבר בסוף נראה לי, אני אעביר אותו לפה. כי יש משהו שאני רוצה לדבר עליו שהיה רק במנגה אז נעבור הלאה דיאמנטה בין האלה של דופלמינגו פלמינגו בין השלושה אם העיקריים אחלה דמות היה לו קטע כזה עם, עם אמא של רבקה אבל הוא סבבה כזה דו okay, פלמינגו הוא גם נבל קלאסי אבל גם יש לו את מה שהפוך אותו לנקסט לבל, הסיפור מקור שלו ואתה מבין את המינים שלו, הכוחות שלו עם החוטים כל כך מותאמים למישהו, לאיך שהוא מושך בחוטים, שולט באנשים, מאחורי הכלי, גורם לדברים לקרות שולט על כל כך הרבה הספקים כאילו גם בעולם התחתון, גם בוואן פיס כזה על אנשים שלא יודעת שהם קשורים אליו. יש לו מרגלים כאילו במרינס, כאילו ורגו. כל כך דמות מדהימה באמת, הוא בין הנבלים הכי טובים והכי מעניינים שהיו בוואן פיס. יש לו כל כך הרבה רבדים, גם קטע עם קורזון, עם רוזיננטיה. מדהים, okay, הקטע שלו אם לא uh, אין ספק שהוא צריך להיות פה um, הייתי אומר שכרגע הוא יותר טוב מבלקברד רק כי על בלקברד אנחנו עוד לא יודעים הכל um, okay. אז זה דון צ'ינג'או, כן okay. נהלי צלק לי צרקתי בשם Uh, הוא גם היה סוג של נבל, הוא לא היה לא נבל, אבל הוא טיפה כמו קראקר וברונו, הוא כזה מישהו שלופי צריך להילחם בו כדי לבדוק משהו. והאמת, הקרב שלו איתו רוזה בקוליסאום היה ממש טוב, היה כזה נחמד לראות את לופי נלחם נגד מישהו מהעבר כזה, מישהו עם כבוד שמוכר. וכאילו מישהו הוא כאילו מהעולם החדש והוא כזה אתה יודע הוא כזה מישהו ישן כזה זקן וכן הקרב שלי היה ממש מעניין אהבתי את כל הקטע שלו גם עם הראש <laughs> שזה די כזה מוזר אבל מוזר זה, זה טוב בוואנד אה... פיס

ניקח את זה לפה כן, פה ככה נראה לי יותר טוב כן, הקטע ממש טוב, אישהו כזה נלחם עם לופי ו... לא קטע ממש טוב, ממש אהבתי את זה, נפחות לא אז קוריאה, דוקטור קוריאה דמות ממש טובה, דמות ממש מצחיקה עם כל הקטע עם היופי אחלה מאוד, אהבתי את איך שאכפת לא לה, לא אכפת לה מצ'ופר עד שהיא מכירה אותו וכן אכפת לה והיא באמת סוג של האימא שלו. אה... כן, תיאמר פה. אוקיי, דובל. עוד פעם, את זה בדירוגים. ממש אהבתי את הקטע עם הפנים שלו שהוא דום, לפוסטר של סנג'י. וכאילו בהתחלה לא מבינים מה הוא עושה מסאנג'י, מה הוא כזה רוצה מהסטורו עץ. עד שהם מבינים שזה הסיבה הכי מטומטמל והכי טובה שיש, וגם הסיפור העצוב שלו, ממש הצחיק אותי, אה... נייס. זה פה... פה. אוקיי, אז NL, דמות טובה מאוד, כאילו ש... שהוא דמות הכי, הנבל הכי מבודד כאילו שבידידותו ב... בסקייפיה הוא מחוץ לעולם שלנו וגם ככה כאילו הכוח שלו שהוא אופי כאילו בצורה מטורפת ועד שהוא כאילו, פגש את לופי דמות ממש טובה לא הראה לנו כל כך מה, מה הקטע שלו מה העבר שלו למה הוא ככה אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה um, yeah, כאילו בהתחלה שפוגשים אותו בווטר סייבן, כאילו זה מדהים איך עברנו מכל כך לשנות אותו, לפחות אני ממש שנאתי אותו, ואז כזה אהבתי אותו, כאילו פחות שנאתי אותו, פחות פחות אהבתי אותו, כאילו הכל באותו ארק. ואז כשאתה פה רואה את הסיפור מקור שלו, והקטע שלו עם טום, ו... תמות מצוינת, באמת. אה... אני בדיוק פחות אוהב את ה... את העיצוב שלו, ואחרי הטיימסקיפ, כאילו, טיפה פחות אוהב אותו מהעיצוב המקורי שלו. אבל, אה, כן, הייתי רוצה לראות אותו בהמשך, כאילו, מה יקרה אותו, מה, מה יקרה עם ה... עם האנגול שלו, שזה לפגוש את, איך קוראים לו, וגה בונד. וגה בונד? איך קוראים לו? וגה פאנק. כן. טוב, אז פוג'יטורה, אדמר לחדש שלנו. חדש, כאילו, מידריס רוזה. דמות, הייתי אומר שהוא טיפה מזכיר את האוקי יש לו את הצדק שלו. טיפה יותר הייתי אומר נוקשה. אבל... כן, הכוחות שלו טיפה אופי. אבל דמות סופר מעניינת, ואני מקווה גם שנמשיך להכיר אותה. וללמוד עליה. כן, הייתי אומר. אבל. טוב אז זה אה, איך אה, אה, קוראים לו לא, איך אה, קוראים לו גנפור אה, מסקייפייר אה, אביר אה, ממש נהניתי ממנו לראות אותו בסקייפייר הוא לא דמות שנזכרים בה כל כך וחושבים עליה כשחושבים על פיס אבל כשחושבים על סקייפייר הוא כזה בין הדמות הטובות שיש שם אה... Uh, כן. Okay. ממש אהבתי את הגינה שלו, את כל הקטע שלו. יפה, נו טובה. אוקיי, okay, עברנו לגר. שגר פה דמות ממש מצחיקה, וזה מצחיק גם איך שמצגים לנו אותו מהקאברים של של וואן פיוס, וגילבנים עשו מזה סוג של שתי פרקים כאלה שהם חצי פילרים. אה... Uh, כן, דמות ממש טובה, מגלים שהוא סבא של לופי, ואיך הוא לא רוצה שלופי יהיה פיראט, והוא רוצה להיות uh, מרין, אבל איך שהוא, כל משהו שהוא עושה, תוכף אותו להיות פיראט. ואצלי הוא באמת נהיה טופ טיר, כאילו, במרין פורד, עם הקטע של אייס, שהוא קרוע בין החובה שלו, בין הדיוטי והצדק שלו, לבין... זה שהוא סבא של אייס וכמה אכפת לו מאייס איך הוא באמת לקח את אה, הבן של היריב שלו אה, כאב ואיך הוא קרוע מזה ואיך הוא אמר שהוא יהרוג את הקיינו כאילו ברגע שזה קרה וזה באמת אה, היה קטע ממש חזק ואחרי זה גם עם דנדן שהוא כזה הביא לה להגיד מה שהיא רוצה באמת דמות מצוינת אה, תיאמר פה. שלמת. כן. תיאמר פה. אוקיי. אז <laughs> את ה... הגוינג מרי, uh, uh, אני מחשיב אותה בתור דמות. זה למה אני אוהב אותה יותר uh, מהסניגו. כי היא באמת מרגישה לי כדמות. תמיד התחברתי אליה, תמיד עניין אותי לראות אותה, כאילו איך היא מתפתחת, כי היא גם הייתה הספינה הראשונה שלהם, היא גם, היא גם כאילו היה מצחיק ועצוב לראות איך שהם מתייחסים אליה, וכי, כי כל פעם שהם פגעו במשהו בספינה, אז הם שמו מתכת, והיית רואה בפרקים הבאים, כאילו, המתכת הייתה נשארת שם, כאילו אז... היה לה כזה סוג של אישיות בדברים הקוסמטיים האלה ואז כשמגיעים לווטר 7 אתה מגלה כאילו מה ההשלכות של כל הדברים האלה ואתה כזה בבאסה ולא בא לך לעזוב כאילו לא, לא בא לך שהם יעזרו את הספינה הזאתי כמו הדמות עצמם ואז אחרי זה כאילו שאתה סצנה שמשרופים אותה ו... בין הסצנות הכי הכי טובות שיש בוואן פייס באמת כאילו ואז היא באמת כאילו סוגרים את מה שהרגשת עד עכשיו שהיא באמת כמו דמות היא כאילו חלק מהם מהצוות, וכאילו באמת הייתי אומר שגם גם אגדה וכן עוד פעם באנימה גם עשו את זה ממש יפה עם השיר הזה וזה באמת רגע ממש חזק טוב, אז uh, עד שם. עוד פעם, מתחיל כן אבל לא, לא כזה התחברתי אליו באיסט בלו, בארלונג פארק, אבל אז אתה רואים אותו בשבוטי, והוא כזה רוצה כאילו להיות uh, חבר של נמי, הוא רוצה שהיא תסלח לו, והיא לא סולחת לו מן הסתם, ו... כן, הוא דמות ממש טובה, ואחרי זה מה שקרה, שירו בו, ו... דמות מצוינת, באמת. אז אנקוק. ממש אהבתי אותה, את התוספת שלה. שמתי פגשנו אותם, איך היא פגשה את לופי, איך היא... תאהבה בלופי, כל הדברים האלה, הכוחות שלה די מעניינים. Ee, וגם הסיפור שלה היה ממש מעניין כאילו לראות איך מעבד היא כאילו הופכת למלכה ואיך היא משאירה את זה בגב שלה זה סוג של צלקת שהיא מנסה להתגבר על זה ee, דמות כאילו כן. ממש טובה אז אלמפו אלמפו אל הוא אחלה אוקיי, okay, אודי הוא אה, כמו ארלונג, רק פחות מעניין, כאילו זה, ככה הייתי מסווג אותו, אה, הייתי אומר שהוא יותר טוב מאלה, אבל עדיין לא, לא חייבתי אותו, אז דוקטור אוגבק, אה, יש לו כזה אה, דברים מעניינים, כאילו באישית דברים מיוחדים, כל הקטעים פרקינשטיין כל הקטע עם השחקנית ההיא, שאנחנו תיכף קוראים לה. עניין אותי לראות איך כאילו צ'ופר כל כך מסתכל עליו בתור מישהו שהוא ממש אוהב, ממש מעריך, ואז לראות את כל זה נופל, אחרי הדברים שהוא עשה. אה, אחלה דמות. אוקיי, אז הכנסתי אותם ביחד את כל האימפוסטרים של הסטרואצ. כאילו זה די מצחיק אני חייב להגיד כאילו רק עוד אני אעשה משהו כזה שיש טיימסקיפ וכזה כולם יאללה איך יראו איך הם נראו ואחרי הטיימסקיפ כולם כזה חושבים אוקיי איך לופי נראה איך פרנקי נראה מעניין איך הם נראים עכשיו אני מת לדעת עברו שנתיים איך הם השתנו ואז במקום להראות לנו את הצוות, מתחילים להראות לנו אותם. מה קורה פה? ואז מתחילים להכיר את הצוות, ואז הם כאילו מביסים אותם, וזה ממש מצחיק. לראות גם מה העולם חושב על הסטוריאצ' באותה תקופה. כן, זה אחלה. אז איך קוראים לה? אינה זומה? כן, אינה זומה. Um, היא אחלה דמות, היא הסגנית של איוונקוב עוד פעם, כמו סיזר בשחור לבן היא הרבה יותר מגניבה uh, שיש כזה לבן ושחור ופה זה לבן וכתום כשזה צבוע uh, וחצי זה אין לי יותר מדי מה לדבר עליה אז אינו הראשי uh, כן, עוד פעם זה פחות... הרגיש לי הוא לא היה מושלם, כאילו כזה... זה היה אחלה כזה אקט טוב כזה קצר כדי להתחיל דברים אחרים. אה... כן, פה. אהבתי את זה יותר כאילו כשפגשנו אותם עוד פעם בוואנו, כאילו ב... הילדים זה היה באנים עדיין. בכל מקרה, אהבתי אותו יותר שם. איוונקוב, אהבתי אהבת את התפקיד של הבימפלדאון, כאילו אהבתי איך שהיא שם כדי לעזור ללופי, מצחיק אותי איך שהיא קיבלה את זה שהוא הבן של דראגון, או אה, ah, אתה הבן של דראגון, אה, ah, כן, נכון. רגע, huh. מה? ואז כזה. זה היה ממש טוב. אה... חוץ מזה היא אחלה שפוגשים אותה היא, היא בסדר הייתי אומר פה אוקיי אז איזו הוא דמות מעניינת מהזה של ויידבירד אבל אחרי זה גם אני לא יודע אם זה היה בנימי אז אני טיפה פחות אחיו פוגשים אותו כזה הוא קשור לוואנו אה... והוא אחלה דמות אפילו יותר מ... כן אחלה קוראים לו ג'אברה עוד פעם זה מקרה טוב שעודה סוג של מחליט על הדמות לפי המקרה הפ... שבו עודה מחליט על הדמות לפי הפרי שלה הוא כאילו עושה זוג כזה גם האישיות והפרי הם הולכים ביחד והוא כאילו זאב ואהבתי את איכשהו כזה מפתה את את אוסופ אם אני לא טועה, לקחת את המפתח, אחלה דמות. אוקיי, okay, אז סול באמת דמות מצוינת מהפלשבק של... של רובין. כאילו עוד פעם, היחסים שלו עם האוקיוג'ו הם טיפה מזכירים אחד את השני, של יש את הצדק שלהם. יש את הצדק של המרין, וזה לא תמיד חופף, וזה הרבה פעמים גם לא חופף בכלל, ופה הם, כל אחד צריך לבחור את הצד שלו. אה, אה, אהבתי את היחסים ביניהם, איך, אה, איך הוא עזר לרובין, ואיך הוא כזה ללמוד אותה לצחוק, זה היה רגע ממש יפה, ואיך הוא הציל אותה, ואיך, זה היה רגע מדהים. ועוד פעם, הקטע של אמורי ג'י גם היה קשה, אבל טוב, ובאמת דמות מצוינת. הוא לא היה הרבה, וכשהוא היה, הוא השאיר ממש רושם. זה ג'אנגו, זה כאילו ההפך. הוא... בסדר, גם כזה מהדמות האלה. אוקיי, אז... בוני היא בהתחלה נהיית סוג של חסרת חשיבות כזאתי משום מה אבל כן אהבתי איך שהיא ניסתה לעזור לזורו והבינה של אוקיי אני צריכה... האנשים האלה הם לא נורמליים ו ועוד פעם יש לה משהו בעבר כאילו היא דמות מאוד מסתורית יותר מאוקינס זה בטוח אה, יש לה קשרים הייתי אומר לממשלה וכל מיני דברים כאלה, עוד לא ברור מה, מה הסיפור שלה, ורואים אותה גם ברברי, ויש לה, כאילו ברור גם שאכפת לה מיקומה, וכן, זאת נות טובה מאוד, מסתורית מאוד, הכוח שלה ממש מעניין, ואני מקווה לראות עוד ממנה, ויותר להבין אותה. אז זה, <laughs> נכנסתי איתו, זה הזומבי של זורו, איך לא... קוראים לו? ג'יגורו, <laughs> כאילו עד עכשיו לא הבנתי למה בוריה לקח את הצללים של זורו וסנג'י ושם אותם בגופים כאלה חסרי חשיבות, כאילו זה היה כזה מטומטם, <laughs> אבל זה הצחיק אותי לראות את זה, איך הוא כזה קיבל את הדברים המטומטמים של זורו ואחרי זה גם הוא קיבל דברים מטומטמים של סנג'י, האמת שכחתי לשים את הדמות של הזומבי של סנג'י, או שיהיה, הוא אחלה, <laughs> אחלה של דמות. נשים? כזה? אז ג'ינבה, ג'ינבה, עוד פעם, דמות מצוינת, ממש אהבתי את איך שהוא טיפה כמו אצ'אן, שהוא מרגיש אחראי על מה שקרה לנאמי בגלל ארלון, בגלל שהוא עצר אותו ו... כל העניין של הבני אדם והאנשי דאג, אהבתי את איך שהוא עזר ל... הוא... איך שהוא עזר ללופי בהתחלה כי הוא אח של אייס וכי יש לו כבוד אייס ויש לו איש של המון כבוד לווייד בירד לכולם הוא עוזר לכל מי שהוא חייב וגם מרגיש כבוד ו... אה, מעריך, ואז הוא עוזר ל... ללופי כי הוא מעריך את לופי והם עוזרים אחד לשני והוא באמת כאילו גם אמר שהוא יצטרף לצוות ואחרי זה גם אנחנו רואים אותו באמת אה... כן, דמות מצוינת. הייתי אומר... פה כזה. אז ג'אסו אחלה דמות, הכוחות שלו מעליינים, אהבתי את הקרב שלו עם מיוק. כן, פה. אז קאקו... הוא בין היחידים ב-CP9 שהרגישו חרטה על מה שהם עשו ומאוד אהבתי את זה ובגלל זה אני אשים אותו פה קטקורי קטקורי עוד פעם דיברתי עליו בדירוגים בין הנבלים היותר מיוחדים כי א' הוא לא הקפטן הוא הסגן הוא לא בדיוק הזכן, יש שלושה ריקומנדרים, אבל הוא מרגישים שהוא השני כזה, שכולם מביטים אליו וכולם סומכים עליו בתור האח הגדול. ו... טיפק מג'ינבי הוא איש של כבוד, הוא, הוא גם לא מזלזל בלופי, הוא נלחם בו בכבוד, ואחרי כאילו, מה שקרה הוא גם דקר את עצמו, זה היה רגע ממש מרשים הייתי אומר. דמות מצוינת, אני מת על קטקורי. אוהב את הייצוג שלו, עוד פעם, זה חלק מה... מהקסם של הודה שהוא הוא לוקח פרי כוח שהוא נראה די מטומטם, פרי של מוצ'י, והופך אותו לסופר חזק כזה כי זה מתאים לדמות, כאילו הדמות עצמה הפכה את הכוח לחזק ו... כאילו, ומעניין וזה כאילו זה לא שזה מרגיש לא הגיוני שהוא כל כך חזק אלא אתה מרגיש שהוא כל כך חזק כי הוא עצמו הצליח להיות כזה חזק. אז קיד. קיד הוא יש לו בין את העיצובים הכי טובים בוואן פיס בעיצוב של הדמות שלו. ממש אהבתי אותו בהתחלה אהבתי את כל הקטע שהוא היה לו באונטי יותר גדול מלופי. כבר פחות נחמד, ואז כזה אומרים לו, אה, הוא עשה דברים פחות נחמדים, כאילו. ואז אתה מגלה ש... כאילו, משיחה שהיה לו עם קילר, הוא כזה אומר שהסיבה שזה, הוא פוגע באנשים, כי הם צוחקים עליו, שהוא אומר שהוא יהיה מלך הפיראטים. וכן, הדמות שלו ממש מעניינת, אבל עוד פעם, לא ראינו ממנה הרבה. אז הייתי אומר, שהוא פה. אז קילר. גם uh, ביחד uh, לא ראינו ממנו הרבה אז הייתי אומר שהוא מה נראה? פה? קינמון? Uh, בהתחלה חושב שהוא אבא של uh, ממונוסקה ועוד פעם הוא, הוא דמות ממש מעניינת כאילו בהתחלה כזה הוא נראה מצחיק ו... לא לוקחים אותו כל כך ברצינות, לפחות אני לא ואז אתה מגלה את השליחות שלו ואז אתה רואה בוואנו ורואים גם את הפלשבקים, אני לא יודע אם זה היה באנים אז אני פחות ארחיב, אבל הוא דמות ממש טובה אה... כבר נשים אותו? הייתי אומר פה בערך קיזרו, uh, קיזרו בין הדמורליים uh, אני חושב שראינו אותו פחות הרבה הוא פחות כאילו השפיע כזה הייתי אומר הוא... אנחנו עוד לא בטוחים אם הוא לגמרי בצדק שלו כאילו יש לו צדק משלו כמו קייג'י או שהוא כאילו לחלוטין עם המרינס והוא יעשה כל מה שמוכתב לו אני לא בטוח איפה הוא נמצא וכאילו פה גם אני מרגיש שאני פחות מכיר אותו אז בגלל אני חושב שזה טיפה מורד לא משאר הדמירלים שזה אותו לפחות מעניין. אה... פה. אוקיי אז קוואלדה היא אחלה דמות היה לה קרקט עם פישר טייגר ואז היא הגיעה למורדים, אחלה דמות הייתי אומר. פה. אז קומה, קומה, עוד פעם, בין הדמות הכי מסתוריות שיש בוואן פייס, יש לו את ה... בהתחלה אתה ממש שונא אותו, אז אתה כאילו מבין שיש, אוקיי, משהו, יש לו איזה סיבות שלו, ואז אתה מבין, אוקיי, הוא מהמורדים בכלל. הוא היה הכיר אותו בתור רודן ואתה לא בטוח מה הסיפור של מה נכון מה לא נכון אתה רק יודע שהוא יש לו את האג'נדה שלו והוא כן עזר לסטורי ארץ והוא בין הדמות הכי טובות אני חושב שבוואן פיס אבל אני צריך לראות עוד טיפה ממנו כדי לדעת איפה אני מציב אותו אבל בינתיים, אני, בינתיים הוא מושלם איכשהו במה שהוא עשה אבל כדי להיות אגדה אני צריך לדעת בדיוק מה כל הסיפור שלו. אז זה אה, cp 9 קומאדורי נראה לי. אה, ממש אהבתי אותו, הוא טיפה הזכיר לי את ג'ריה. אה, אני לא בטוח אם הוא גם מדובר על ידי השחקן של ג'ריה. אבל היה לו גם את כל העניין של הקבוקי עם הטוף הזה. ו... הקרב שלו עם צ'ופר היה בין הקרבות שאהבתי בסי... בבורט... בניסלובי הקרב שלו היה ממש טוב עוד דמות ממש מוזרה כאילו דמות ממש מצחיקה ואהבתי את כל הקטע שהוא מספר על הזה שלו ובין <laughs> הדמות הכי מטומטמות וטובות שיש כי עודו פשוט יודע איך לעשות שילוב מושלם בין השתיים <laughs> ואהבתי גם את השמות של המתקפות שלו דמות מוזרה בטירוף אבל אני ממש אהבתי אותה טוב, קורו יותר אהבתי, הוא לא פה בתם יותר אהבתי אותו, אה... פה. קירוס, קירוס. גם ממש אהבתי את העבר שלו את המחויבות שלו לממלכה ואיך הוא התחיל מסתם איזה מישהו שהוא בקולוסיאום ומישהו כזה בן אדם לא טוב ומשתפר ואחרי זה אבא ואיך הוא כאילו רוצה לעזור לרבקה דמות שכה, מאוד לא טובה אז לבון, לבון, עוד פעם, דבון מצוינת. ממש, ורגע uh, גם כשרואים איך הוא מתחבר לברוק, ואז אתה עוד יותר אוהב אותו, אני uh, אשים אותו. פה. אז לאוג'י, <laughs> בין העיצובים הכי מצחיקים שנראה לי עוד הודאסה. <laughs> נראה ממש מטומטם אבל מצד שני גם נראה לא יודע מצחיק כזה אני לא יודע איך לתאר את זה אחלה דמות אחלה דמות. אז טראפר קאר לא שוב בין הדמות באמת הכי אהובות בוואן פייס ועוד פעם בצדק הוא תמיד מתחיל בתור תמיד התחיל כאילו. הוא התחיל בתור דמות טובה בשבודי, כאילו גם מהוורס ג'נריישן, הוא היה כאילו עם קיד כזה ביחד כזה, באותו, הם היו שלישייה כאלה, ש, שתיים עם לופי, ו... ואני חושב שהוא מהוורס ג'נריישן, כאילו קיבל את הטיפול הכי טוב מיודה ראינו אותו במרינפורד, והוא כזה זר, ואחרי זה רואים אותו עוד פעם, ו... הוא תמיד מעניין. הוא גם כזה, יש לו את התוכניות שלו, ואז בדריסרוזו הוא עלה מהרמות אה, עם כל הסיפור שלו, שהיה סיפור ממש יפה, ממש עצוב, אה, עם קורזון, רוזיננטה, כאילו דמות ממש טובה, אהבתי את, ה, את היחסים שלו עם, אה, עם דופלמינגו, דמות מצוינת. הייתי אומר... אז לא, לא אחלה. אז לוצ'י לוצ'י. עוד פעם, דיברתי על זה בדירוגים. הוא היה נראה לי הנבל הראשון שהציב קיר בפני הסטרואץ, בפני לופי של זה הסוף של ההרפתקה שלכם, פה אתם עוצרים, אני עוצר לכם את ההרפתקה. אני... פשוט אתם לא, לא חזקים מספיק בשביל לעבור אותי. והוא בין הרגעים הכי מכוננים של הצוות, של, של לופי, של, של סוג של מכרסם את מה שהחזיק את הצוות, אבל הפך את הצוות ליותר חזק בסוף. ברגע שהתגברו כאילו על כל הקטע הזה והחזירו את רובין, ואוסופ חזר, וכל הקטע הזה, והוא עצמו די מעניין, כאילו העבר שלו בתור מתנקש כזה, אבל... הוא היה יותר כלי בשביל הסיפור ופחות הייתי אומר דמות אה, כאילו סופר מעניינת אה, הייתי אומר פה. אוקיי אז לופי הדמות הראשית עכשיו דמות ראשיות הן בדרך כלל אה, לא הכי מעניינות הן סוג של כלי של להכניס את עצמך ומישהו לעודד בשבילה ולופי מושלם בקטע הזה אבל הייתי אומר שהוא משהו שהופך אותו למיוחד זה שני דברים א', הוא, הוא מתחיל בתור מישהו חזק אבל הוא מתחיל בתור מישהו חזק למקום שלו ואז כשהוא מגיע לגרנד ליין הוא כבר לא כזה חזק הוא פשוט ככל שהוא מתקדם הוא צריך להתחזק כדי להגיע והרבה פעמים הוא פגש בקירות כמו לוצ'י באימפל דאון שהוא היה לא חזק כל כך ואיך זה בא והוא פגש כל פעם אנשים שהם פשוט יותר חזקים ממנו קומה וכל האנשים האלה ויותר מזה גם עוד משהו שממש הפך אותו למיוחד זה הרצון שלו טיפה ערבי לצחוק כזה בהרבה במנגות אחרות וגם כאלה יש רפרנסים על אה ah, מה אתה רוצה להיות אה ah, אני רוצה להיות מלך הפיראטים ודברים כאלה אבל מה ששוכחים, כאילו הם טיפה משווים אותו לנרוטו שרוצה להיות האוקג, אה הוא רוצה להיות האוקג ולופי רוצה להיות מלך הפיראטים. אבל הסיבה שהוא רוצה להיות מלך הפיראטים, זה סיבה שונה לגמרי, כי הוא לא באמת רוצה להיות מלך הפיראטים. מלך הפיראטים זה רק כלי להשיג את המטרה האמיתית שלו וזה חופש. הוא לא רוצה להיות מלך הפיראטים כדי שיכירו אותו, כדי שהוא יהיה מפורסם. כדי שהוא יהיה הכי חזק, או משהו כזה, כדי שיכבדו אותו. הוא רוצה להיות מלך הפיראטים, כי זה מה שהוא מרגיש שיביא לו הכי הרבה חופש שהוא יכול. מה שיביא לו לשוט עם החברים שלו בעולם, ולהיות חופשי מכל השטויות שיש, וזה כאילו בין הדברים הכי מעניינים בו, וגם הקטע שהוא רואה את הדרך בתור משהו הכי חשוב, הדרך להגיע לשם. הוא לא רוצה קיצורי דרך, כאילו אחד הקטעים הכי מרשימים בלופי זה שהוא פוגש את ריילי וריילי מציע לו אוקיי okay, בוא אני אגיד לך איך להגיע לרפטל וכזה לופי אומר לא לא אני לא רוצה לדעת אני רוצה להגיע לשם בעצמי אני ההרפתקה היא הדבר הכי, הכי חשוב היא כאילו ההרפתקה עצמה היא חופש שמביא כאילו לחופש המוחלט כזה וזה הדבר הכי מעניין בלופי הייתי אומר אז אין ספק שהוא אגדה. אז uh, מגלנד, אחלה דמות, דמות מעניינת, uh, בסה ממה שקרה לה בסוף, אבל... אני uh, אומר. אוקיי אז מאנשי, אה, היא בסדר אה, משום מה אני לא הכי מת עליי טיפה מציקה שים אותה פה מרקו מרקו הוא דמות ממש מעניינת אני חייב להגיד שהיא גם טיפה משהו מתחבר בו הוא כאילו ממש זקן הוא כאילו סוג של בין הוותיקים, אבל הוא לא נראה ככה, כך שזה ממש מצחיק, אבל הוא, כאילו זה הדבר היחידי שטיפה מתחבר בו, אבל זה כאילו זה סתם משהו כזה קטן כזה מוזר, אבל הוא עצמו דמות מצוינת, בין הכי אהובים בוואן פייס, כאילו גם בין הכי אהובים עליי, ואחד הרגעים הכי מצחיקים שלו, זה שבהתחלה נראה לי פעם ראשונה שפוגשים אותו, זה ש... שאנקס מגיע לספינה של ויידבירד וכזה פוגש את מארקו ואז הוא אומר לו מארקו בוא בוא, בוא תצטרף אליי ואז הוא כזה מסרב היה מצחיק וכן בכללי הוא דמות מצוינת אהבתי אה, את היחסים שלו עם ויידבירד אהבתי אה, אה, איך שהוא אה, הודה גם לשאנקס אחרי מה שהוא עשה ודברים כאלה ועזר להם כאילו גם לקבור אותם כמו שצריך ובקד, דמות מצוינת, כאילו ממש אהבתי אותה וכאילו אנחנו ממשיכים לפגוש אותה. אז מרגרט, מרגרט האמת הייתי בטוח שהיא תצטרף לצוות בהתחלה, כשהייתי באמזון לילי. אחלה דמות. תהי אומר... פה. אז מיוק. מיוק עוד פעם, הוא בין ההיטבים הכי טובים שיש בוואן פייס. תמיד הוא מגניב כזה, וכיף לראות אותו. אנחנו עוד לא בטוחים מה הקטע שלו, כאילו, אבל כן אחד הרגעים הטובים שלו הוא שהוא מסכים לאמן את זורו. כאילו טיפה מצחיק גם זור אומר כזה בוא תאמן אותי ואז הוא כזה למה שאני אאמן את מי שרוצה לעבור אותי אבל הוא בסוף הוא מסכים וזה רק מחזק את הדמות שלו בעיניי אה... בוא. אז אה... מומונוסקה אה, בהתחלה הוא טיפה מציק אבל אז הוא כזה מצחיק ו... כשמגיעים לוואנו מבינים כאילו את מה עבר עליו וכל הדברים האלה וכמה הכל כל כך מסובך שם והוא באמת דמות טובה מאוד אה, שרק תשתפר הוא, הוא באמת מרגיש כמו ילד כאילו יש הרבה מנגו, אנימות או סרטים או דברים כאלה שילד לא באמת מרגיש כמו ילד אבל הוא באמת מרגיש כמו ילד טיפה מוזר אבל ילד אני אה, אומר פה אז באמת היא אחלה, uh, אחד הרגעים אבל הכי טובים שלה שמעלים אותה לפה בעיניי uh, זה הקרבה שלה למען uh, דופלמינגו וכאילו גם uh, זה גם רגע שממש יפה לדופלמינגו, כאילו מה זה יפה, ממש uh, שהופך אותו לדמות טובה שהוא כזה מודלה ודברים כאלה זה זמונדבלוק קריקט, אחלה דמות, אהבתי אותו, עושה את המטרה שלו, הייתי אומר, פה. פורגן אף פעם לא אהבתי אותו. מוריה, מוריה, אני חושב שבין הנבלים, כאילו, שלא בייס בלו, שהכי פחות התחברתי אליהם הוא כאילו הוא חזק אבל הוא אף פעם לא מרגיש לי מספיק חזק בשביל לופי הוא כזה גם מרגיש לי חלש בתור של צ'יפוקאי אבל מה שכאילו הופך אותו לטוב יחסית כאילו מעלה אותו זה האזהרה שלו על איך הוא כל כך נפל בגלל קאידו זה גם פעם ראשונה ש... ששמענו את השם של קאידו אם אני לא טועה שהוא פשוט אמר איך, איך הוא הגיע לניו וורלד והתקוות שלו היו פה והוא היה אופטימי ואז פשוט קיידו שבר אותו ואת כל החלומות שלו והוא הגיע לאיפה שהוא הגיע ואחלה דמות, טיפה יותר. אז מיסטר וואן היה בין, ה... ביי, ביי, יש, עוד הרבה. הוא היה בין האתגרים החשובים של זורו ו... ובגלל זה כאילו דמות טובה הייתי אומר כי הוא הגשים את המטרה שלה ואחרי זה אנחנו פוגשים אותו עוד פעם הייתי אומר פה מיסטר פרי עוד פעם ממש שנאתי אותו בהתחלה וזה גם המטרה של הדמות אבל אז פוגשים אותו עוד פעם באימפל דאון גם פה אוקיי, אז נמי היא באמת הייתי אומר שהיא הכי פחות אהובה עליי מהצוות, בין הפחות אהובים עליי, אבל היא עדיין דמות ממש טובה, לא הייתי אומר מושלמת, הייתי אומר פה כאילו למעלה. <אז> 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 אבל הייתי שם אותה פה, אם לא היה רגע אחד שקרה במנגה עוד לא קרה באנימה, אני לא יכריב יותר מדי, שרגע של סוג של הרים את הדמות, הייתי אומר, יותר חיזק את התהליך שלה, של מי שהיא וכאילו ואיך היא מרגישה כלפי צוות, כאילו חיזק את הדברים הפחות רעים שלה, יש לה צדדים רעים של האישיות שלה, שהיא הצליחה טיפה להתגבר עליהם. עוד פעם, אני אומר בכלליות כי כן? אני לא, לא רוצה לעשות ספוילרים וזה וה... באמת כאילו מה שהיה לי חסר בדמות וזה התחזק פה ובכללי כאילו תמיד היה אכפת לה מהצוות וגם ראו את זה בווטר סבן עם אוסופ וכאילו דמות ממש ממש טובה הייתי אה... אומר טוב אז נקו ממושי אחלה דמות בעיקר מדברים שאנחנו רואים בוואנו כן, לא, טיפה לא יכול להרחיב עליו, כי זה טיפה ספיילרים. אבל דמות טובה מאוד. איפה שמתי את חבר שלו? שלו בדיוק חבר שלו? כן. פה, טוב, אז ניקו אוליביה האימא של רובין, אני חושב שמהבקסטורי שהכרנו, של ה... צוות היא בין האורפים עליי, uh, היו כמה רגעים מאיתה שהיו באמת uh, די uh, קשים ועצובים, אבל ממש אהבתי אותה, היא הייתה דמות מצוינת, הייתי uh, אומר פה, אה סליחה אז נולנד נולנד אני חושב שמה שבאמת הכי אהבתי עם ג'איה מה שג'איה וגם, סק... וגם סקייפי וכל הסייגה הזאת אחד הדברים שדי הרימו אותה מאיפה שהייתה זה היה נולנד והשני השנדיאן שממש אהבתי את הסיפור שלו את הפרשבק שלו ואיך הוא היה סיפור כזה של שקרן אבל בעצם הוא היה הרבה יותר מוכר מזה ואם אני לא טועה גם מי שדיבר אותו היה ג'יראיה הבאנימה שזה היה גם ממש טוב וגם ממש אהבתי את הסיפור שלהם כאילו זה... מכמה שהפך את סקייפי בעיניי ליותר טוב אולי ממה שאחרים זוכרים אז זה אורס ג'וניור לא ראינו אותו הרבה אבל מהפעמים שראינו אותו היה תמות מצוינת בנרה אז זה אורס האגדי אה, יותר, ש... טוב אנחנו אבל מה שאני שם את זה לופי בתור אורס, או אורס בתור לופי יותר נכון, שהוא היה אתגר ממש מעניין, כאילו ממש אהבתי את זה שקודם כל הצוות נלחם בו, ורק אחרי שהם הפסידו לופי בא וזה היה רגע ממש טוב, אה, כן. אז איך אומרים לו פולי, דמות ממש טובה, אבל מה שהפכו אותה לטובה זה איך כאילו היה לו את חברים שלו ואז אנחנו פתאום רואים את כל החברים שלו עוזבים אותו כמעט וזה היה רגע ממש טוב והוא באמת אחלה דמות. אז פדרו, פדרו יש לו רגע מדהים בסדרה בוואן פיס, אה... גם. הייתי אומר... פה. הספל, האמת שהוא די מזכיר את פדורי, הייתי אומר, אה... בין הדמויות שהכי אהבתי, כאילו, בהר הבסטה, ושם גם את העיצוב הכי מגניב, גם אהבתי את הקרב שלו עם רובין. אה... כן, אני חושב שהם uh, טובים ביחד. אז פירונה, פירונה היא אחלה. כיף לראות אותה, הקו שלה היא הוא פעם ממש טוב. הייתי אומר, פה. פרו ספירו, הוא דמון כזאת, הייתי אומר, הוא טיפה מזכיר לי דיאמנטה, רק מה שמבדיל בין... ביניהם ומה שאהבתי יותר בפרו ספירו, שגם היה לו את כל הקטעים פדרו וגם היה כזה רגע שכזה חושב אולי ביגמאם היא יותר נטל עליהם ואולי אה, הוא צריך כאילו להשתחרר ממנה כזה היה רגע כזה שהפך אותו ליותר מעניין ממה שהוא היה עד עכשיו אה, אומר... פה. פיקה אני חושב שזו דמות פחות מעניינת yeah. היה... היה כיף לראות את זורו מנצח אותו והוא אתה יודע, הוא היה כזה היה לו קטע מצחיק עם הקול שלו אבל חוץ מזה הוא היה בסדר כזה אז פודינג דמות ממש מעניינת ממש אהבתי את היחסים שלה עם סנג'י וכל הקטע עם העין של שלה ו... על הקטעים ממש טובים, כאילו ממש אהבתי דברים שעשו איתה, תיאמר. פה. ריילי, דמות מצוינת, הדמות שראינו בהרבה מקומות הוא הסנסאי, המנטור, אבל עדיין דמות מאוד מאוד מעניינת, מאוד, מאוד אהבתי אותו. רבקה, רבקה פחות התחברתי אליה, התערערתי את קירוס ואחרים באדרס רוזה היה... היא הייתה אחלה היה... אוקיי, רובין באמת בין הדמות הכי מעניינות בוואן פייס עם האלף העבר הממש עצוב שלה, ממש מעניין וגם ה... השאיפות שלה של לגלות את האמת ולגלות את ההיסטוריה וממש ממש מעניינות ובין הדברים הכי טובות שיש בוואן אה... פיס. הייתי אומר פה. פה. כן. אז רוזיננטה א', העיצוב שלו ממש יפה, ממש אהבתי אותו, וגם uh, הסיפור שלו, והפעם מזכיר את סולה, הייתי אומר, כאילו, ב, במה שקורה איתו, אבל תמות מצוינת, ממש אהבתי אותו, והיחסים שלו עם uh, לוא, וגם uh, עם המרינס, עם סנגוקו, ותמות ממש טובה, ממש אהבתי אותו, כאילו, איך הוא היה סוג של אבא שלו, והציל אותו, דמות באמת מדהימה, פה. אז ריומה, ריומה הוא תכלס דמות שהייתה לפני וואן פייס, שעוד היה סוג של הכניס כזה, ופה זה הגרסה של הזומבי שהוא סוג של ברוק וריומה משולבים, אחלה דמות, זה פעם ראשונה גם שאנחנו שומעים נראה לי את וואנו דרכו, סאבו. אוקיי סאבו, עוד פעם, דמות מצוינת. מאוד אהבתי את איך הציגו אותו, איך הכרנו אותו, ואיך פגשנו אותו מחדש כזה, הוא כאילו הגיע בדיוק בזמן, ו... בכללי, דמות מצוינת, אני רוצה לראות מה קורה איתו, סוג של הפך את המורדים ליותר מעניינים ו... ואני מת לדעת מה קרה ברברי, מה קרה שם. אני לא חושב שהוא מושלם, אני לא חושב שהוא פה, אני לא חושב שהוא אגדה כמו אייס, כאילו אני לא... בגלל שפגשנו אותם יותר מוקדם ואז כזה הוא סוג של הגיע באמצע כזה קשה לי לשים אותו איתם, אני חושב ש... פה כזה... אוקיי, סנג'י. סנג'י הוא בין הדמויות הכי אהובות עליי, הוא כנראה הדמות הכי אהוב עליי מהצוות בוואן פיס. יש לו את הרגעים הכי אהובים עליי בסדרה, אם זה בארה עם מיסטר פרינס שהוא מציל אותם. את זה היה בסקייפי שהוא כזה הציל את הוסופ והוא כזה שורף אותו ואוזו כזה מעשן אה תודה רציתי להדליק את הסיגריה בין הרגעים הכי טובים בסדרה יש לו וגם הרגע שבווטר סייבן לפני ניס לובי הוא כזה היה ברכבת וניסה כמעט הצליח להחזיר את רובין יש לו רגעים ממש טובים אחרי הטיימסקיפ עוד די התעלל בו אבל עדיין הביא לו כמה רגעים ממש טובים עם כל המשפחה שלו והם וילסמוק ו... דמות מצוינת, כאילו באמת אגדה. הייתי אומר שאני אוהב אותו יותר מלופי. סקראצ'מן אפו. הוא עבר מבין הדמויות שאני פחות אוהב בשבודי, לבין הדמויות שאני ממש לא אוהב בוואנו. וזה סוג של גם הייתי אומר המטרה שלו מה שקרה שם אז אני מנוח שהוא כן עושה את העבודה שלו בעניין הזה כן, פה סנגוקו בהתחלה הוא מרגיש מאוד, מאוד חד מימדי ורק אחרי זה עם אייס ובמרינפורד יותר הבנתי את הדמות, הוא כאילו, הוא היה נראה טיפה כמו... גרפ היה אוקייג'י, והוא היה כמו הקיינו, רק ש... אחרי שגילינו שהוא לא בדיוק כזה. היה לו את היחסים עם רוזיננטה, היה לו את ה... את הקטע שהוא הבין את גרפ, הבין את כל הקטע שלו, אבל היה לו עדיין את ה... את השליחות שלו בתור מרין, והמון המון דברים טובים, גם זה שלו עם אייס, שאנחנו עוד לא בדיוק יודעים מה... בעניין שם שלו הוא גם מכבד את, את שאנקס ועדיין הוא גם מכבד את ויידבירד uh, והוא לא שונא אותם כמו נגיד אקאינו uh, תמות ממש טובה ממש טובה uh, תהיה אומר פה אז זה uh, uh, okay, סניור פינק <laughs> בין העיצובים הכי גרועים וטובים של אה, אודה, בין העיצובים הכי מוזרים שלו, שיהיה בריא, אה, אבל דמות <laughs> ממש טובה, כאילו הקו שלו עם, אה, עם פרנקי היה מצוין. אה... פה. אוקיי, okay, שאנקס, בין הדמות שפגשנו אותה הכי הרבה פחות אה, פעמים, כאילו היה לה זמן מסך. ממש יחסית קטן לכמה שיש בוואן פיס אבל כל רגע שלו פשוט מדהים כל פעם שאנחנו פוגשים אותו ואחד הרגעים הכי אוהבים על שהוא הלך לוויידברד וביקש שיחזיר את אייס שלא ישלח אותו אחרי בלאק בירד בגלל הדברים שהוא חשב שבלאק בירד כמה שהוא חושב שבלאק בירד מסוכן בגלל גם הצלקת שיש לו ואחרי זה הוא כזה גם מביא לוויידבירד את השתייה, ואז הוא כזה שותה לפני שהם נלחמים. בין הרגע הם הכי טובים, גם uh, הכרנו את אקי המלכים דרכו. Uh, בין הדמות הכי מסוימת, אני עוד רוצה, יש לו גם יחסים עם הגורוסה, אנחנו צריכים עוד לגלות מה, מה קורה איתו, מה, מה בדיוק הסיפור שלו, אבל הוא באמת מדהים. Uh, הייתי אומר פה שירה אושי היא סבבה היא נחמדה היא בכיינית אבל זה זה הקטע שלה הייתי אומר פה סמוקר בין הדמות שהתחילו הכי טוב ואני עדיין אוהב את סמוקר, אבל עודה שברי התעלל בו, השפיל אותו אינספור פעמים, כאילו אם זה היה בהרבאסטה שהוא היה חסר תועלת, אם זה במרינפורד שהוא לא עשה כלום, אם זה אחרי זה ב... אחרי הטיימסקיפ שכביכול כל צריכים להיות חזקים והוא גם התחזק ואז וארגו השפיל אותו. אחרי זה גם דו פלמינגו. וכן, טיפה מוריד מהדמות, אני לא אשקר, אבל הוא עדיין דמות טובה, כאילו, אני אוהב את היחסים שלו עם האוקיג'י, הוא טיפה כמו שיש לו את הצדק שלו, והוא שלא תמיד הולך עם המרגינס, והוא עדיין מקשיב לצדק שלו, אבל כן. הייתי אומר... פה. כן, okay. <laughs> מתאימים. טוב, סוגי קינג. טוב, אז הדמות של סוגי קינג, שהיא כמובן לואו סופ, אלה דמות אחרות בכלל לא קשורות אחת לשנייה. וסוגי קינג, כן, היה דמות מצוינת, היה לו את הקטע שלו, אהבתי את השיר פתיחה, אולי הכי טוב בוואן פייס, <laughs> מה שהיה לו. <laughs> הספה של הדגל של ה-World Government היה מדהים, רגע באמת חזק ודמות מצוינת, הוא באמת, השם שלו נכון, כאילו, תואם לו. תהיו אומר, כן, מושלמת. טוב. אז פנדמן שונא את הדמות <laughs> אבל אתה אמור לשנוא את הדמות אז היא דמות טובה כי היא עושה את המטרה שלה ואני עדיין ידעי... <laughs> שונא אותו קובי היא כאילו אמורה להיות המתחרה של uh, זורו, היא אמורה להגיע אליו, אבל היא רחוקה ממנו, ואם היא תגיע אליו זה יראה מוזר כמו קובי. Uh, אבל מצד שני היא טיפה פחות מעניינת מקובי, כי קובי לא יודע, יותר משתדל כזה, לפחות מראים אותו יותר כזה משתדל. כן, uh, okay, הייתי אומר. אז תום, אה, האבא של אה, קאטי פלאם, פרנקי. דמות אה, מצוינת, ממש אהבתי. איפה אה, נשים אותו? פה, אין אה, מקום טוב. אוקיי, טריבול. לא מת על הדמות הזאתי, אבל מה שכן, מה שמשפר אותו. אחד הרגעים שכרבתי בעבר של אה, דו פלמינגו. זה שיש את השלושה האלה, כאילו מהמשפחה שלו, שהם מעלים אותו סוף של ממלכים אותו בתור המנהיג שלהם, בתור המלך, בתור מי שהשתלט כזה על העולם. ואת זה ממש אהבתי, וכן, זה לא משנה פעם תלמוד, אבל חוץ מזה, פחות אהבתי אותו. אוקיי, אז הורוג, הורוג, שאני לא, לא זוכר בדיוק איך אומרים את השם שלו. התחיל בתור ממש מעניין בשבות די ולא עשו איתו יותר מדי דברים זה היה אחלה אני חושב שפה הוא סופ הוא לגמרי לא סוגקין שתי דמות שונות למי שחושב אחרת הם דומים אבל זה לא תדמות אז שתי דמות שונות הוא סופ הוא לא מושלם כאילו הוא לא אגדה למרות שהוא צריך להיות אגדה והדבר היחידי שמפריע לי זה שאוסופ מתחיל פחדן, הוא מתחיל שקרן והדברים שלו מתגשמים וזה אחלה וזה יפה ובווטר סבן יש לו ארק מדהים uh, למרות שהוא נעלם כי הסוגר קין כזה הופיע בכל מקרה הבעיה שלי אחרי הטיימסקיפ שהוא כביכול כבר פחות פחדן היא שהוא, הוא לא בדיוק השתנה, הוא השתנה אבל לא מספיק לא ציפיתי שכל האישות שלו תשתנה, לא ציפיתי שהוא יפסיק לברוח מקרבות, אבל הוא לא, לדעתי לא ישתנה מספיק, טיפה פחות ממה שהייתי רוצה. זה טיפה מוריד אותו מאגדה בעיניי. אה... כן, היה לי פה. נראה לי כשנגיע לאיש של הענקים לאלבאף, נראה לי ששם הוא באמת יזרח ויגיע לנקסט לבל שלו למרות שבטרוס רוזה היה לו, היה לו דברים ממש טובים אוקיי טוב בוא כן אני עדיין צריך להיות פה אבל אם הוא רוצה להגיע לפה אני חושב שאחרי שנגיע לאלבוף הוא יגיע כי יש שם דברים שממש חשובים לו נראה לי הארק שלו יסתיים שם לדעתי אז אני מחכה כשנגיע לשם ונראה מה יקרה, איתו בינתיים נעבור הלאה. אוקיי, okay, ורגו, אחלה דמות, uh, ממש אהבתי את הייצוב שלו, יש לו קוורק ממש מצחיק שהוא שוכח דברים uh, כמו עם ההמבורגר על הלחי. כן, uh, okay, אהבתי את הקרב שלו עם uh, לא ואהבתי את הנאמנות שלו לדופלמינגו, והקטע שהוא הסתנן למרינס, היה uh, מאוד מעניין. Uh, פה הייתי אומר. אוקיי, okay. judge. אני חושב שהיה מאוד מעניין uh, לדעת את ה... את מה שקרה ביניהם, איך שהוא שונא את סנג'י כי הוא כישלון, אבל מצד שני עדיין בסוף הצליח כאילו לכבד אותו, אבל לא בדיוק. Uh, כן, הוא אחלה דמות. אני הייתי רוצה לדעת יותר מה קרה בינו לבין וגה בנק, כדי לדעת יותר על הדמות. עד אז הוא היה, כן, היה נחמד מאוד. כן, פה. אז רייג'י, אחות של סנג'י. זאת מצוינת, ממש אהבתי אותה, ממש אהבתי את איך שהיא... היה יחס בינה לבן סנג'י שהיא עזרה לו, אבל לא יכלה כי היא פחדה כאילו מה יקרה אם היא תהיה כמוהו, או מצד שני עדיין אהבה אותו ועדיין עזרה לו וגם כאילו אחרי שנפגשו, ממש אהבתי את הדמות שלה. הייתי אומר, פה. ויסטה אחלה דמות לא ראינו יותר מדי אהבתי את זה שהוא הצליח להילחם במיוק ומיוק זיהה אותו בתור יריב טוב אחלה. ויבי ויבי מצוינת ממש אהבתי אותה. כן היא ערבאסה הייתה היא ממש עושה את הבאסטה בין הארקים הכי טובים, אחרי שהיא הייתה אדמות ממש טובה והרצון שלה גם כאילו לעזור למדינה שלה היה ממש יפה. הייתי אה... אומר, פה, כן. Okay. אוקיי, okay. okay, הוא הפועל. Okay. עוד פעם, אדמות uh, מטומטמת אבל די טובה בגלל זה הצליח, uh, עוד הייתי צריך לעשות אותו גם העניין, גם גם לסמאות אותו, גם uh, לצחוק עליו דביל אני uh... חושב שכן, צ'ארלוס uh, uh, הוא די uh, מסכים אחד את השני. וייטבירד. וייטבירד, באמת דמות מצוינת, uh, ממש אהבתי אותו. הוא טיפה הזכיר לי את לופי בזה שהיעד שלו הוא, הוא לא אכפת לו מלהיות מלך הפיראטים. אבל גם אם היה אכפת לו, זה, זה לא, לא המניה שלו, המניה שלו הוא די פשוט, טיפה כמו לופי, כי המניה שלו הוא פשוט, הוא כולו לא רוצה משפחה, ולהיות פיראט זה משיג לו משפחה, משיג לו אנשים, והוא פשוט רוצה לשות עם המשפחה שלו, ו, וזה הכל מה שהוא רוצה, וזה די פשוט אבל די יפה, והופך אותו לדמות ממש מעניינת. וכמובן, כאילו, מאיך שאכפת לו מהמשפחה שלו, איך אכפת לו מהבנים שלו, איך אכפת לו מייס, איך אכפת לו גם למרות שאולי טעה בזה שהוא לא יקשב לשאנקס ויחזיר את אה, אייס. אה, עדיין הוא יעשה הכל כדי להגן על המשפחה שלו וזה ממש יפה. נראה. הייתי אומר. טוב. אה, וייפר. וייפר אחלה דמות. אפילו אומר. פה... כן, פה. פה. אלקס דרייק, אני חושב שאנחנו צריכים לראות עוד ממנו, אבל הדמות שלו ממש מעניינת, גם די מסתורי. יש דברים יותר במנגה, אני לא אגיד אבל, שטיפה... מתחילים טיפה יותר להבין כלי מה קורה, אבל... אחלה דמות, קצת מעניינת, uh, nice הייתי אומר. Uh, פה, לא? פה, כן. זהו, דמות מצוינת, uh, ממש אהבתי את המעבר של בן פיראט לטבח שכולו לא רוצה להכיל אנשים, והיחסים שלו עם uh, סנג'י, uh, דמות מצוינת. Okay, פה. אז זורו, זורו הוא מצוינת גם כאילו גם מן הסתם אני אשים באגדה שנייה. השאלה היא איפה ואני אשים אותו ואז אני טיפה אדבר עליו חושב ש... פה. Okay. מה שהכי מעניין בזורו זה שהוא המספר 2 של לופי והוא הכי מבין, גם דיברתי על זה בדירוגים, הוא הכי מבין את ה... כמה זה קשה להיות קפטן, הוא באמת יעשה הכל בשל לופי, הוא סופר נאמן בצורה מפחידה, גם ראינו את זה בפרילר ברק עם קומה, וגם הוא, גם מצד שני לא מפחד כאילו, גם להגיד ללופי שהוא טועה, אבל גם יש לו את הקוורק הזה, בין הכי מצחיקים נראה לי, בסדרה של הקטע שהוא לא יודע דרכים, מתבלבל לחוש כיוון שלו, הוא הפוך <laughs> ממה שאמור להיות אצל אנשים וכן עוד פעם יש לו בין הרגעים הכי טובים בסדרה עם קומה בפרילר פארק ובכללי הוא דמות ממש טובה אני ממש אוהב אותו כאילו בצוות ממש גם אוהב איכשהו כאילו האינטראקציה שלו עם שאר הדמויות כאילו זה מה שופר את כל הדמויות האלה בצוות לממש טובות האינטראקציה וכמה הם מתאימים אחד לשני וכן, דמות מצוינת. אז הדמות האלה נשארו כי הם בעיקר קשורים לוואנו אה, כולל גולד רוג'ר, אנחנו טיפה יודעים כמה דברים שקרו במנגה, עדיין לא היו באנימה אז אם אתם צופים באנימה אה, תעצרו פה וכשיסתיים וואנו או משהו כזה תחזור אם אתם רוצים. אה, כן אז זה רק למנגה, אז ספוילרים. אזהרה? אוקיי, בואו אז נתחיל מרוג'ר רוג'ר הוא דמות מצוינת, עוד פעם הוא טיפה כמו שאנקסה, אנחנו לא פוגשים אותו הרבה, אבל אנחנו פוגשים אותו רק בפלשבקים, וכשאנחנו פוגשים אותו זה תמיד כל כך מעניין אם זה היה כשראינו אותו עם... בעבר של אייס, כאילו ועם גארפ, ואיך הוא שמח על גארפ שיעזור לו עם אייס, אם זה אחרי זה שאנחנו רואים אותו עם אודן, ושזה היה ממש מעניין, והיחסים שלו עם וייד ביר, כל זה דברים כל כך מעניינים, אבל אנחנו עוד לא יודעים עליו מספיק. ראינו הרבה מהמסע שלו, אבל לא, לא מספיק אותו בתור דמות, ואני עדיין מת לדעת כאילו מה, למה הוא, למה הוא חלה, וכל זה. אה, אה, לא יודע אם אני יכול לשים אותו בהגדה, כי לא ראינו ממנו מספיק, אבל... לא יודע, בוא... הייתי אומר, כן, נשלם, בתור משהו, בתור אגדה כזאת ששומעים עליה ומתחילים טיפה להכיר לאורך הסדרה, אני חושב שנגיע לשלב יותר מאוחר של הסדרה, נבין יותר, אז נעבור בינתיים. קאידו. וואלנו עדיין לא הסתיים. אני עדיין צריך לראות מה קרה עם העבר שלו, אולי אם יש. אם יגידו מה קרה עם רוק, uh, רוקס rock, uh, וכל זה, עם ביגמאם. Uh, ההולדות ממש מעניינת, כאילו גם היה את הקטע שהראו שהוא רוצה להתאבד, אבל בוואנו לא הראו כאילו למה הוא עשה את זה, למה הוא רוצה להתאבד, כאילו, וכל הדברים האלה. אני עדיין מחכה לזה, uh, דמות ממש מעניינת, ממש אהבתי את uh, כל הקטע שלו. Uh, uh, דמות לא די מושלמת, אני חושב שפה. אז קינג, עוד פעם, הוא טיפה מזכיר את אה, דיאמנטה וכל האלה של אה, דו פלמינגו. דמות אה, טובה, אבל לא ראינו מספיק, כי אני צריך עוד משהו מהם, כאילו אני לא, אני לא חושב שהוא יהיה כמו פיקה, שהוא סתם יהיה חזק, אבל צריך לראות עוד ממנו, בינתיים אני אשים אותו ב... פה עודן, עודן, העבר שהוא טיפה מזכיר לי את פורסט גאמפ איך שהוא פשוט נפגש עם אנשים הכי חשובים וכזה נתקל לסיטואציות מעניינות כן האמת אני בהתחלה חשבתי שעודן יש שונה לגמרי כששמענו עליו שהוא היה המלך והדיחו אותו ובסוף הוא תכלס שוגן, תכלס הוא לא היה כזה כל כך שוגן די גנבו לו אבל הוא היה דמות כזאת טובה, כזאת מעניינת. העבר שלו וכל הקטע גם עם המוות שלו ואיך הוא השאיר את הצלקת הזאתי לקיידו. באמת דמות מצוינת. אני ממש אהבתי אותו. הייתי אומר, קווין. קווין טיפה יותר מעניין מקינג. ראינו אותו יותר. עניין מה שעשה עם החיסון הזה והווירוס הזה, לא זוכר מה זה בדיוק. כן, זה די מעניין, הייתי אומר, בוא נראה. הייתי אומר, פה. הדמות של קיושירו והסיבה שהשארתי אותו סוג של לחלק של המנגה, שבהתחלה הוא נראה די מעניין, כאילו, כשרואים אותו בתור קיושירו, אבל כשרואים את העבר של הפלשבקים, ורואים את עודן וכל הקטע במנגה ואז רואים שזה דנג'ירו שהיה כל כך עצבני כל כך שנא בעצ... כאילו את כל מה שקרה ולעודן וכל זה וכל כך רצה להשיג נקמה שהוא פשוט השתנה כאילו פיזית רגע ממש מדהים רגע ממש מיוחד שישר רושם כל כך טוב ובאמת הרים את הדמות ולא חשבתי שהוא יהיה כזה מעניין והוא פתאום עף למעלה בכמה שהוא עניין אותי וזה היה רגע מדהים באמת כן אני חושב שפה טוב אז זהו זה כמו שאתם רואים הנה הרשימה שלי יצא ממש ארוך זה אפילו לא נכנס ביחד אם אתם רוצים הנה כאילו פה למטה יש לי רק את הנבלים האלה שהיה באמת לא, לא הכי מעניינים אותי, אז בוא הנה כן, ככה. זאת הרשימה. מקווה שאהבתם, <laughs> זה היה ממש ארוך, אני לא יודע עד כמה הייתי ברור, כי זה כל כך הרבה דמויות ואי אפשר באמת לדבר על כולם בצורה מלאה. וחלק מהם כבר טיפה שכחתי, צריך לעשות איזה ריוואץ' כזה. וכן, מקווה שנהנתם, מקווה שאהבתם, אם אתם רוצים אני אשים את הלינק של ה list הזה אם אתם רוצים לעשות בעצמכם. לצלם, לתייג אותי באינסטגרם, לשלוח לי בדיסקורד, מה שבא לכם זה יהיה ממש נחמד, אם אתם רוצים עוד משהו כזה, עוד סרטון כזה, אתם יכולים לרשום בתגובות, להביא הצעות, זה לא חייב להיות של one piece, זה יכול להיות משהו אחר, זה לא חייב להיות גם tier list, כל מה שבא לכם פתוח להצעות, וזהו, תודה רבה שצפיתם, תירשמו לערוץ אם לא נרשמתם, נתראה בסרטון הבא, ועד אז, סטייגיק.